תמיד תדעו מה להגיד עם הטלפרומפטר של ביגיו. עם הטלפרומפטר של ביגיו, הסרטונים שלכם נראים טבעיים. שימרו את העיניים על המצלמה בזמן שאתם קוראים את התסריט שבמסך. מבט ישיר לעיניים, זו הדרך הטובה ביותר לבנות אמון ולשכנע. אף אחד לא יודע שאתם קוראים. הקלטה עם התסריטים שלכם בטלפרומפטר. מוכנים להתמלט? הורידו בחינם עכשיו.